פרנקי ככה שיותר באמת. לא, מי תן לי? איציק, אני יותר לא, זה יותר. זה יותר כמו בדיוק. בסדר. יש לך ריבית עכשיו. בסדר, בגלל כמה שקפים. שקט. צייג לא, גם לפחות הוא בקצת את ההליכה. כן, אבל עונה לי. לא, זה מה שהוא אמר, שזה רק בעיקרון מעל... זה מעל הכל. כאילו, הוא מתכנת את הפונקציות שקוגניטה אומרים. אז הוא צריך לדעת את זה את התוכנת C רגילה. זה קטן? כן, תגיד. היא אמרה שזה 6 איציק 6. יאללה. אני מצטער. כאילו... לפני כמה שבועות קפה. לא יודע איציק, הזזת פה את ה... לא, זה בסדר. יש לך משהו רגע מילה? כן, זה שמוצאים. צילן גם את ההפסקה. תמשיך להשאר, הוא להמשיך. אמרתי לצילן גם את ההפסקה. יאללה, נמשיך? אורייט. טוב, אז רק לסדר את הדברים, שזה קצת מבלבל, יש הרבה סייב, ג'נרייט, דברים כאלה. צריך להבין טיפה את הסייבה, אז שוב נחזור עליהם. יש את הסייב הרגיל, נעבור טיפה על הקומפוננט, ננסה לעשות קצת סדר, כי היה לכם גם שאלות על זה. יש את הסייב הרגיל, שזה הסייב של אקליפס, אוקיי? זה שומר לכם קלצי CPP, H וכן הלאה. אתם יכולים ללחוץ Ctrl-Shift-S ולשמור לכם את כל הקבצים שפתוחים לכם. יש לכם הרבה כאלה. אוקיי? ואלה שלא נשמרו, יש לכם כוכבית קטנה מעל שמסמנת לכם שהם פתוחים. יש לכם את הסייב של קוגניטר. בעצם מפה והלאה זה הדברים של קוגניטר. אז בתוכו יש לכם את הסייב שלו. הוא שומר את ה-XML, את ה-XML שהראיתי לכם, של הפלן. שרק מראה היררכי, מה העץ הזה, מה הגרף שאתם רואים. מה זה XML? ה-XML זה הקובץ שמכיל את העץ עצמו. איך נראה העץ נכון, יש לכם, בינתיים אתם רואים רק נוד אחד, אבל אמור להיות שם עץ שלם, גרף שלם שתוכלו למנות. אז הוא מייצג רק את המבנה הלוגי של מה מחובר למה, איזה טסקים יש בכל פלן, איזה קונדישנס יש בכל שאר הדברים שנעבור עליהם. XML זה פורמט של כמו תמונה, מה שיש לך כתמונה מצד ימין? אתה אומר מה זה בכלל פורמט XML? מה זה קובץ? סוג קובץ? זה אני לא יודע. אוקיי, אז XML זה קובץ, זה פורמט סטנדרטי כמו שיש לצורך העניין נגיד. לתמונות יש פורמט JPEG, שזה אומר איך התמונה מקודדת. JPEG, BMP, PNG, כל מיני פורמטים של תמונות. XML הוא פורמט שאומר איך מידע אמור להישמר. לצורך העניין כמו HTML. HTML זה פורמט שמגדיר דף וובי. XML גם יכול להגדיר דף וובי. בדרך כלל עם עוד כל מיני תוספות. זה פורמט מסוים שמגדיר היררכיה מסוימת. ואיך הוא בנוי? מה הפורמט הזה? אז אתה יכול לפתוח גם את הפלן רן, גם את הרן שאתה מריץ עם קוגניטה ולהסתכל איך נראה קובץ XML. אתה יכול גם בתוך התיקייה פלנס, יש לך את ה-XML של הפלן, זה קובץ עם סיומת XML. אתה יכול לפתוח אותו ולהסתכל טקסטואלית איך הוא נראה. בדרך כלל יש קונבנציה לאיך XML סטנדרטי נראה שזה איזשהו טאג התחלה. זאת אומרת, זה טאגים בין קוננות כאלה, אוקיי? ויש לו פתח קונן וסגור קונן, בפנים אתה יכול לרשום טקסט. יש attributes, שזה מה יש בתוך כל הקוננה הזאת, והדברים האלה יכולים להיות אחד בתוך השני. זאת אומרת, יכול להיות לי טאג בשם tree, בסוף טאג בשם tree, ובפנים יהיה לי node, פתח נוד, סגור נוד, פתח נוד, סגור נוד, ויגדיר לי את ההיררכיה.
אנחנו אבל לא נוגעים בזה, נכון? הם לא נוגעים בזה. זה פורמט מסוים, שבתוכו נשמרת ההיררכיה של התוכנית שלכם. אוקיי, אז זה הסייב שאתם הסייב בתוך הקוגניטאו, בטולבר, זה מה שהוא שומר. יש עוד כפתור של הג'נרייט, שזה הגלגל שיניים הזה. הג'נרייט הזה, בפועל, מה שעושה, הוא לוקח את הפלן הזה והופך אותה לקבצי CPP או H. אוקיי? לוקח מהפורמט הזה ומייצר לכם את הקבצים שצריך, או מעדכן את הקבצי CPP ו-H שלכם במידע. לצורך העניין, אם אתם עושים שינוי ל-CPP או ל-H הזה, זה מתעדכן, אוקיי? ה-XML הזה מתעדכן, אבל מתעדכן בזיכרון. אם אתם רוצים לשמור אותו לקובץ, אתם צריכים לעשות save. אוקיי? כל עוד אתם לא עשיתם save, הקובץ שישאר היה הקובץ המקורי שיצר את ה-CPP ו-H האלה, ולא הקובץ המעודכן שאמור ליצור את ה-CPP ו-H עם השינויים שאתם עשיתם. אוקיי, אז זה ה-generate. מעבר לזה יש לכם את הפטיש. שזה באמת מה שמקמפל לכם את הקוד, ויוצר לכם את הביינרי. שבמקרה שלנו זה הפלן SO ורובוט SO. SO ורובוט. בווינדוס הם DLL. אבל אצלכם הם shared objectים. ה-shared objectים האלה, קוגניטאו בא ומריץ אותם. איך הוא יודע להריץ אותם? כי בתוך הקובץ של הרן רשום לו איזה קבצים כאלה יש. זה כל זה הפלואו של הדברים בתוך הקליפס. Alright. אוקיי, אז עברנו על משתנה עולם, טאסקים, שהטאסקים זה ה-state machine שבאמת רץ. חלק בהפסקה שינינו במקום setup cycle number 1 ל-3, אז מה שאתם רואים זה, אם אתם מריצים את התוכנית, אתם רואים action, action, action. 3 אקשנים, ואז הוא נעצר והופך ל-idle. אוקיי? כרגע אין שם עדיין שום לוגיקה, אז לא קורה הרבה מעבר לזה, ואין condition שיפסיקו את זה. שזה בדיוק מה שהוביל אותנו ל-conditions. אז conditions, אם אתם לוחצים דאבל קליק על הפלן, אתם יכולים לראות כבר שני conditions שאתם משתמשים בהם, שזה true ו-false. בתוך הפלן אקזמפל, אם אתם לוחצים דאבל קליק, אתם רואים, אם אתם עוברים טיפה על הקוד, אתם רואים דבר ראשון בגוי, אתם רואים שיש condition true ו-condition false, ואתם יכולים לראות גם יש לפלן methods, שקוראים create start condition ו-create stop condition, שמחזירים condition true, tar condition false. tar condition זה כל ה-conditions שיש לtar. יש לtar עוד כל מיני conditions, חוץ מ-true ו-false, ואנחנו תכף נעבור עליהם, ואתם יכולים גם להגיע אליהם. אינטליסנס אמור לעזור לכם להגיע אליהם. שאתם רואים, זה כל ה-not, or, true, XOR, false, כל מיני עוד conditions שאפשר להשתמש מהם. גם אין. ואני אראה לכם איך אתם מרכיבים כל מיני conditions שלכם, עם עוד כל מיני conditions אחרים, אבל יש הרבה conditions שנמצאים כבר בתוך הקרנל, ויש conditions שאתם תרצו לייצר. מה אני הגעת לרשימה הזאת? אתר נקודותיים איפה שבתוך הפלן שאתם רואים את ה-start condition ו-stop condition, אחרי אתר נקודותיים אתם רושמים control space ומתקדמים קצת בין האותיות עד שאתם נשארים עם התחילת של CND. כל שער CND זה כל השאר ה-CND שנמצא. אוקיי. אז מה הם conditions? conditions זה תנאים על ה-word model. אוסף של תנאים על משתנה word model. וכל הרעיון הוא שיש אופטימיזציה לבדיקה של התנאים האלה.
של ה-satisfied, גם של זאת אומרת, גם להבין, לפתוח את כל ה-condition או range וכל השאר, וגם לבדוק את ה-satisfication שלה. עכשיו, בגדול, כל condition שאתם רושמים, יש לו, הוא יכול להיות או true או false, אתם יודעים, conditionים שהם בוליאניים. אתם צריכים להחליט אם ה-satisfied method של אותו condition יתקיים או לא. זה כל הלוגיקה של מה שאתם כותבים בפלן. ויש קלאסים לקונדישן, זאת אומרת, אתם יכולים לייצר קונדישנים חדשים ולמלות בהם את האם הם satisfied, למלות את ה-satisfication של הקונדישן הזה. עכשיו, הקונדישן זה בעצם הדרך שלהם להיות מחוברים לטאסק, כי נכון, הטאסק אמור, האקשן סייקל הזה אמור מתישהו להיפסק, אז זה דרך לחבר מתי האקשן סייקל אמור להתחיל, מתי אמור להיפסק, זה דרך הפלן. דרך המתוד של הפלן. יש מספר קונדישנים בתוך הקרנלים, והראיתי לכם את הקונדישנים בתוך הפלן שלכם. לא הבנתי, הקונדישנים האלה זה לא הקונדישן סטארט והסטופ? כן, זה מה שאתם שמים בסטארט וסטופ קונדישן. אבל יש כמה בתוך הקרנל, כמו true, false, end וכל מיני דברים כאלה. end לדוגמה מאפשר לכם לחבר כמה קונדישנים ביחד. יכולים לרשום new tau condition n, כמה קונדישנים שאתם רוצים, ואז לרשום, לייצר אותם. אז הערכים שהם יחזירו true או false בהינתן ה-end של כולם, או האור של כולם. וזה ממשיך גם בתנאי שיש רוב true או כולם true? לפי הלוגיקה של ב-end, כולם צריכים להיות satisfied. באור, אחד מהם צריך להיות satisfied. בנוט, אז זה יהיה הנוט של ה-satisfied של ה-condition הזה. אוקיי, true הוא תמיד true ו-false הוא תמיד false. ה-satisfied שלו מחזיר תמיד true או תמיד false. בגלל ש-C&D false תמיד מחזיר false, אז כל פעם שנבדק את התוכנית שלכם בעצם לא קורה כלום, והערך הזה אף פעם לא ישתנה, אז אף פעם לא יקפוץ event שצריך להפסיק את התוכנית הזאת, והיא אף פעם לא תפסיק. ולמה מקבלים ניו? מה המשמעות של ניו CMD אחד לדוגמה? זה יוצר אינסטנס, כי הקונדישן הוא קלאס. גם הטאסק הוא קלאס, הפלן הם קלאסים, כל הדברים האלה הם אובייקטים. אז אתה יוצר פה אינסטנס של הקונדישן הזה. תכף אני אראה איך נראה קלאס, איך ממלאים את המתודס בתוך הקלאס הזה. קונדישן אחד זה משהו שאנחנו עושים, לא? מה זה? קונדישן 1, 2 וכן הלאה, זה קונדישן שאתם עושים ואתם צריכים להחזיר האם הוא satisfied או לא satisfied. נראה לכם. כל הקונדישנים אגב הם derived מטאו קונדישן, הם מורשים מטאו קונדישן, כמו שכל הטאסקים מורשים מטאו טאסק וכל הפלנים מורשים מטאו פלן. זה בערך נכון, הטאסקים יש להם גם base class וגם לחלק מהקונדישנים. יש שם עוד בייס, לפעמים בחלק מהדברים יש לכם בייס קלאסס שאתם יכולים להשתמש בהם אם אתם רוצים מתוד שיהיו משותפים לכל הטאסקים או דברים כאלה. אז אתם יכולים לשים אותם בבייס קלאס. רק למה בקונדישן נוט צריך להגדיר קונדישן חדש? הקונדישן נוט זה בעצם מגדיר נוט על הסטטיספייד של מה שהיה שם. לא יודע מה הקונדישן הזה C&D אחד מחזיר, אבל בהינתן הסטטיספייד שלו כל פעם מחזר הנוט של הסטטיספייד שלו. בואו תנסו ברגע שתראו איך נראה הקונדישן, אז זה יהיה יותר ברור. אותה דרך, אתם פותחים את הוויזארד, אתם מייצרים איזשהו קונדישן חדש משלכם, C&D, מה שאתם רוצים, ואז אתם גוררים אותו לתוך הטאסק, ושוב עושים save, generate, compile, ואתם יכולים להריץ את הפלן שלכם ולראות את הקונדישן שלכם שנבדק. איפה הוא נשאר? באיזה תיקייה? קונדישן. אתם יכולים אגב באותה הזדמנות, אוקיי, לא הראיתי לכם איך לגשת למשתנה שלכם, אבל תכף אני אראה לכם. הניים זה הקונדישן אחד כאילו? זה חייב להיות C&D. אוקיי, אחד. תיתן את איזשהו שם.
ממילא, איזה מהם אני מעתיק אותו? את ה-CPP? כן. לא יודע. רגע, עכשיו אני צריך לעשות save generate. כן, או זה או זה. זה פה דוגמה לקונדישן אחד שלנו. נכון? צריך לדבר? לא, לא צריך לעשות בביט זה אחרי קראתי לו סי גדול, סי גדול, סי גדול, סי גדול. איפה הבאת את זה סתם קונדישן אחד שאני יצרתי עכשיו, שהוא שאיזשהו משתנה מהוורד מודל, הקאונטר שלי גדול מ5, לדוגמה. זה משהו מובנה פה שנוכל לראות? אז יש לכם רק דוגמאות לגבי איך לייצר את זה, אבל בגדול אני אסביר לכם איך זה עובד. יש דבר ראשון get variables ויש satisfied, זה החלקים של כל condition שיש לו. get variables מחזיר את איזה משתנים, איזה שמות של משתנים, ה-condition הזה תלוי בהם. בעזרת זה אפשר לעשות הרבה אופטימיזציה לגבי בודקים את אותו משתנה מהרבה מקומות ודברים כאלה. אז פה ב-get variables אתם אמורים להחזיר את השם של המשתנה שאתם תלויים בו. אני תלוי במשתנה, ה-condition הזה תלוי במשתנה אחד וזה ה-counter. ה-satisfied זה התנאי הלוגי שאני רוצה למשתנה הזה. לצורך העניין אני פה מקבל access למשתנה הזה, plains WM counter, ואני בודק על ה-value שלו שהוא גדול מ5. אם הוא גדול מ5 אני מחזיר true, אחרת אני מחזיר false. זה התנאי שלי שהמשתנה הזה הוא גדול מ5. האיבר הראשון האחד זה אומר בכמה איברים הוא תלוי, כל ה-condition? כן. וכמה משתנים של ה-word model, באיזה משתנים של ה-word model הוא תלוי. מה ענה לי שניים, אז הייתי בעצם עכשיו... עם שניים ואת השמות שלהם. רגע, זה אומר, זה מקשר אותנו לזה שאנחנו צריכים. מה זה? השורה הזאת של returning new tau array והname. זאת? כן. זה נותן לקרנל אפשרות לדעת שהקונדישן שלכם רוצה להזין לשינויים במשתנים האלה. ואז הוא יכול לקרוא ל-satisfied, הוא לא צריך לקרוא ל-satisfied כל הזמן. הוא יכול לקרוא לה רק שהמשתנים האלה משתנים באמת ב-word model. זאת אומרת, קרה שבעצם פה הקונדישן נרשם לשינויים מסוים ב-word model. הוא אומר, זה המשתנים שאני רוצה לקבל עליהם איבנטים. ברגע שהם משתנים, תבדוק את ה-satisfied שלי. רק כשהם משתנים הוא לבדוק את זה? כן. אין טעם לבדוק את הערך שלהם כל עוד הם לא משתנים. לא, אבל בהתחלה, בפעם הראשונה. בפעם הראשונה הוא יבדוק אותם, ואחרי זה רק כשהם משתנים. אז אם אתם לא תרשמו פה כלום, אם תשאירו את זה בתור 0, זה ייבדק רק פעם אחת. אם זה ישתנה אחרי זה, ה-satisfied לא יקרה שוב. אוקיי? אבל אם אתם תתלו בעצם, אז זה ייבדק כל הזמן. אתם יכולים לעשות אופטימיזציות, לחשוב שרק על חלק מהמשתנים אתם רוצים לבדוק שוב את ה-satisfied. אז תתלו את זה רק על חלק מהמשתנים. רגע, לא הבנתי, זה אומר שתבדוק כל פעם שזה משתנה, נכון? זה אומר שתקשיב לשינויים של המשתנים. אנחנו יכולים לשנות את זה, נגיד, לאיך שאנחנו רוצים לבדוק רק 5 פעמים דברים כאלה, כאילו? לא. אתם רק אומרים, זה המשתנים שבהם הקונדישן שלי תלוי עליהם, וזה ה-satisfied שלו. והקרנל אומר, אוקיי, אני עכשיו אקרא ל-satisfied רק כשהמשתנים האלה ישתנו. ברגע שהם ישתנו ויחזיר true, אז הוא יצא מהקונדישן? ברגע שהם ישתנו, הוא יבדוק את ה-satisfied, ה-satisfied יחזיר או true או false, ובהינתן שהקונדישן הזה הוא start condition, אז הטאסק שלכם יוכל להתחיל לערוץ, ובהינתן שזה stop condition, אז הטאסק שלכם יפסיק לערוץ. והוא רץ כזה במקביל לכל שאר התוכניות, כאילו? הבדיקה הזאת? כן. כן. הבדיקה הזאת היא נפרד, זה הטרקר. אם אתם זוכרים, שוב, זה עמוס כי אנחנו עוברים באמת על הכל היום. אבל אם אתם זוכרים, בגרף ההתחלתי הראיתי לכם את הלאyout של הקומפוננטס,
אז בעצם יש את ה-Word Model Tracker שמאזין לשינויים של ה-Word Model, והוא בעצם זה שמקפיץ את ה-Stop Condition. אם ה-Stop Condition True, אז הוא יפסיק את המנג'ר, יפסיק את הריצה של הפלן. וכמו שאמרת נכון, באמת ה-Start Condition בהתחלה, הבדיקה הראשונה, כי ה-Start Condition נבדק לצורך העניין כל עוד, לכל טאסק לפני שמריצים אותו בודקים את ה-Start Condition פעם אחת. יכול להיות שאחרי זה בתוכנית הוא ייבדק עוד הרבה פעמים, אבל אחרי שנבדק והוא true לא בודקים אותו שוב. אז פה ב-Start Condition ה-Satisfied יקרה פעם אחת בלי שום קשר לאם הקשבת למשתנים או לא. אז אם זה חזר true, יכול להיות שהכל יעבוד בסדר. אז עברו פלן אחד. אם השתמשו ב-Start Condition, בקונדישן הזה בתור Stop Condition, יכול להיות שהלוגיקה תישבר. אבל זה עברו פלן אחד בעצם. זאת אומרת, הבדיקה הזאת, הקונדישן, זה עברו פלן אחד. זאת אומרת, יכול להיות פלן אחר שעדיין ממשיך לבדוק. את המשתנה, כן? עכשיו, אני אומר, כל הדוגמאות האלה שאני עושה, יש לכם אותן. זאת אומרת, יש קובץ זיפ שאני נתן לכם עם הדיסק און קי, ויש שם כל הדוגמאות האלה שאנחנו עוברים עליהן עכשיו גם. אתם יכולים לנסות להריץ אותם אחרי זה. זה צריך לזה עכשיו. אבל עקרונית זה תנאי. עכשיו, מה זה הדיסטרקטור והקונסטרקטור? הם לא עושים כלום כאילו בעצם? המרקים ב... יש טעם להגדיר אותם בכלל? כאילו... אם אתה צריך בקונדישן איזשהו משתנה, C++. סתם תבנית שכאילו אם אנחנו רוצים זה, אז נשתמש בו. בלי זה יעבוד גם, כאילו. אוקיי, ומה שאני עשיתי, פשוט אני גררתי את ה-bigger than 5 לאנשהו. גררתי אותו לדעתי בתור start condition ל-example sub שלי, שהוא בודק שהערך שלו הוא באמת גדול מ-5, ובגלל זה כשרצתי את הפלן אז משהו רץ לי. אם הייתי רושם, אם הייתי מתחיל אותו בפלן example את הערך שלי בתור משהו אחר, יכול להיות שהתוכנית לא הייתה מתחילה לרוץ, הסאב לא היה מתחיל לרוץ והתוכנית הייתה נגמרת. לא דיברתי על ה-execution flow של כל התוכנית, אז תכף נגיע גם לזה. אבל עקרונית, משהו שאתם יכולים לשים לב אליו, זה לצורך העניין אם הגדרתם קאונטר, אני לא יודע כמה מכם עשו את זה תוך כדי שדיברתי, אבל אם הגדרתם משתנה וגררתם אותו לפלן שלכם, ושמרתם וקיפלתם ויש לכם נוד אחד, לצורך העניין האקזמפל הזה יש לו משתנה מסוים, נגיד קאונטר, והדבר הזה מסתכל על המשתנה הזה, אוקיי? אז אני לא יודע כמה מכם ניסיתם לעשות את זה, לתת לו ערך ולנסות לראות אם זה רץ, אם זה באמת מתחיל לרוץ בכלל, או מפסיק לרוץ, או משהו כזה, אבל זה לא יעבוד לכם ממש עם קונדישן כך. וזה טיפה לגבי איפה מוגדרים המשתנים, תכף נגיע לפלואו של כל הדברים, אז אני אסביר. רגע, אם הקאונטר... אתם צריכים היררכיה בשביל זה. אם הקאונטר לא בכל זאת הוא יקיים את התנאי, הוא עדיין לא ירוץ. כי הקאונטר פה הוא 10, אני רואה. הקאונטר פה הוא 10. והבדיקה היא אם הוא גדול. כן, אבל אצלי זה סאב. אצלי זה לא פלן עוד אחד כמו אצלך. תכף נגיע לזה. בכל מקרה, אבל הצלחתם לייצר קונדישן? יצרתם, שמתם אותו. יש לי שאלה, אולי קודם אולי לא אמרת, איך אני יכולה כאילו ליצור את הפלן אקזמפל סאב? עוד לא נכנס לזה בכלל, עוד לא דיברנו. לא, סתם, בגלל שאני חושבת שאולי כן. אז זה היה לגבי קונדישן, לייצר קונדישן, מה הם עושים. אוקיי, מסתכלים על השתנה וורד מודל, מחזירים satisfied או לא satisfied. אתם רוצים לחבר כמה? לצורך העניין עשיתם גם bigger than 5 וגם עוד משהו וגם עוד משהו, אתם מחברים אותם ככה. אתם עושים את ה-new עם השם של הקונדישן שלכם, מוסיפים include, זה C++ רגיל. אתם שמים את זה. רק העניין, אתם צריכים לדעת איפה לשים את זה, ואתם יכולים לשים את זה או בתור start condition או בתור stop condition. אוקיי, בתוך הפלן. וזה מוביל אותנו לדבר על הפלן, לדעתי. אוקיי.
שזה צריך להתחיל להבין עכשיו באמת איך הדברים עובדים. אז עד עכשיו דיברנו ברמה של קומפוננטות, דיברנו על הרבה קומפוננטות, עכשיו אנחנו ננסה לחבר את הקומפוננטות האלה ביחד. סליחה, לפני זה, איפה שמים את ה-condition end לזה? אתה גורר אותם או לסטארט. לא, איך אני מגדיר condition end ולא condition end? לא, כל הקונדישנים הם קונדישנים. כשאתה כותב אותם אתה לא יודע למה השתמשו בהם, לסטארט קונדישן, end קונדישן, זה תנאי. אוקיי. אחרי זה אפשר לגרור אותו בתור תנאי התחלה או תנאי סיום של משהו. כן, אבל איך אני עושה condition end בעצם? איפה אני כותב condition end? אתה לא כותב, אתה גורר אותו כ-end condition או כ-start condition. את אותו condition. לא, סליחה, end ואור הכוונה. end ואור? כן, לא, אז end. בתוך ה-create start condition או create stop condition, אתה יכול לרשום new tau cnd end, ואז להכליל את ה-conditionים שלך. ממש בקוד, את זה אתה צריך לעשות דרך הקוד. לא הבנתי, בקוד או בשם שלו זה לכם? לצורך העניין, נגיד זה plan example sub, ויש לה start condition שהוא create start condition bigger than 5, נכון? נגיד רציתי שזה יהיה איזשהו condition, נגיד not bigger than 5, אני רושם new cnd not, סליחה, new tau cnd not עד אני שומר את זה, אני מקבל את זה, ובאותו נשימה אני יכול להסתכל ולראות שפה רשום לי not. זה לגבי ה-conditions. עכשיו בואו ננסה לחבר את זה עם הפלנס. אז הפלן הם מה שהם הגלו לכל הקומפוננטות השונות האלה. אתם ראיתם שבתוך הפלן יש לכם גם גישה למשתנים, נכון? get variables בסוף, שם אתם יכולים להגדיר משתנים, וזה המשתנים של הפלן, שבעצם דרך ה-ID הגדרתם. יש לכם גם start condition ו-stop condition, שהם ה-start condition ו-stop condition של הפלן. ויש לכם גם את החיבור עצמו של העץ, הלוגי, של הגרף הזה, לגרף של הפלן. אז הם ממש אלה שמחברים. אלה הם ברנטיים, הם לא חלק מהגרף הדינמי. בגרף הדינמי כאילו מה שנמצא זה רק הטסקים שרצים, והלוגיקה שמחברת מה אמור לרוץ. אבל בפועל רק הטסקים רצים, הפלן לא באמת רץ. הוא רק אומר איזה דברים צריכים לחבר עכשיו באיזה שלב. אוקיי, אז הם מחברים את הלוגיקה, זה מה שאמרנו, ויש לנו מספר סוגים של הפלן נודס יכולים להיות מחוברים בכמה סוגים. אז חלק מהם זה child, חלק מהם זה next. אני אסביר את זה טיפה. אז לצורך העניין מה שאתם יכולים לעשות זה לנסות לייצר את child plan כבר. תכף אני אסביר לוגית מה קורה ב-execution. אבל איך אתם מוסיפים child plan? אותו דבר דרך ה-wizard. אתם מוסיפים פלן, נותנים לו איזשהו שם, אתם תראו עוד נוד בתוך הגרף שלכם מופיע. ומה שאתם רוצים זה בעצם לקשר אותו. איך אתם מקשרים אותו? אתם גוררים. נראה לכם. אתם לוקחים לצורך העניין, זה היה הפלן שלי. אני יוצר דרך פלוס, אני רוצה ליצור פלן. pln child, נגיד. פיניש, מייצר לי עוד פלן, אוקיי? אני יכול לגרור אותה, להזיז אותה איך שאני רוצה, ואני יכול גם לעשות זום אין, זום אאוט. בדבר הזה אני מחבר אותה ל-C-flap, ככה. מה זה C-flap? C זה הנושן של child. אוקיי? שוב, שומר, generate ו-compile. לא, הוא שואל פייל צ'יינג' זה האם שזה סייג' ג'יימי
זה אמור לעבוד קצת יותר טוב. מה זה M ו-C? Next, יש maintenance, child או next. זה אפשרויות חיבור של plan. מה זה ה-M? M זה maintenance, C זה child ו-N זה next. אני תכף אדבר על מה זה אומר. אני אמור לראות את צ'יילד בתוך התפריט של פלנס? בתוך לא. פלן הוא פלן כללי, ועכשיו אתה פשוט גורר אותו פה. כצ'יילד. איך אני מבטל פעולה? נגיד חיברתי צ'יילד למשהו ואז M לעצמו. איך אני... לא, החור הזה משהו אחר, אם אתה חיברת ואתה רוצה למחוק, אתה עומד על החץ. אם יש לכם הרבה נגיד, מה זה? חיברתי את העליון לצ'יילד לתחתון ואת הצ'יילד לעליון, אז זה לא יודע איך עוזר. אז שנייה. כן. עכשיו נפתור את האירוס. אז יש פה... בוא נראה מה כל האירוס. גם צריכה לצאת בעיה של הפלאגים. בואו נגיד פשוט תעתיק לפה. כן, זהו. זה בעיה של הפלאגים. יכול להיות שהפלאגים שיש לכם פחות מעודכן, אבל אתה צריך לקחת. אתה מבין מה עצמך שזה? לא, שלכולם יש אותו זה לא עובד לי. לא, שנייה, יש פה כמה דברים. דבר ראשון, זה צריך לעשות. אני לא מבין למה אני לא רואה אבל את ה... חסר. צריך ליצור... זה משום מה פה בפלאגין, אבל... זה פאץ' קטן... זה לא... האירו שקיבלתם הוא אירו נכון. מה שכותב לכם, בין היתר אתם אמורים לראות שחסר לכם DAP. ואנחנו עוד לא דיברנו על חיבורים, על decisions ודברים כאלה. זה אמור לעבוד כאילו? לא. אוקיי, אז מה זה ה-DAP? ה-DAP זה ה-decision ברגע שמחברים כרגע נעזוב את זה בצד, אבל פשוט נשתמש באחד. אז אתם רואים שיש פה תיקייה של decisions, אתם לוקחים DAP generic, שזה decision כלשהו, גוררים אותו ל-DAP. מה? רגע. מפה? לא, לגרור אותו לאב או לבן? לגרור אותו לאבא. לאבא. DAP, save, generate, compile. רגע, לא צריך להחליף את השורה שהחלפת עצמנו? פעם, איפה לגרום? צריך. זה בנוסף לעשות את זה? I'm attached to לא, זה לא עשית את זה. מה זה? הבן של אוריה, הבן של אוריה. אם משום מה הפלאגין אצל חלק מכם, הוא גם אצלי עושה קצת בעיות עם הגרסה של זה, אז יכול להיות שצריך לעדכן את הגרסה, אבל אם יש לכם פה רקע, פשוט תיכנסו לפלן ותעדכנו שזה צריך להיות טאסק איידל, לפעמים אתם תראו רק את הטאג של ה-XML משום מה מופיע שם. זה למעלה. מה אמור להיות ברקע? הוא אמור להופיע טאסק איידל, בפלן עצמו, בטאסק, אתם אמורים לראות את זה. זה דווקא באבא זה רוק. אז אם זה בא, זה יכול לתת לכם קומפיליישן אירור על זה. אז צריכים רק לעבור לראות שבאמת לא שום טאסק איידל. זה לא משנה שבטאסק יש טאסק שאנחנו עושים חייב להיות טאסק מוגדר? כלשהו. הוא עושה לנו את זה חייב להיות טסקים. שמרת, קמפלת, מה שהיה פה זה רק טאסק פה. זה הכתיבה, לא, זה לא דיבר. חסר לך, פשוט שם בתור טאסק איידל. אני לא רנצה, אני רק רציתי שהוא יקמפל. במקום אז הוא לא יכול לקמפל את זה, כי הוא מנסה לקמפל, יש שם איזשהו טאג אחר, הוא ניסה לקמפל איזשהו משהו שהוא לא מוכר. לא צריך להחליט. מה זה עושים לזה? סקייל קטן? בוא נשים אחד. אוטו קומפליט? איידל? זהו? תח סוגר, סגור סוגר?
ככה? כן. סייב, ראשון. שמור את העץ. ג'נרט. ככה להביא טסט. יש לי ארור. למרות שעדיין פה חסר. לא, עדיין יש לך ארור. אז הנה, אתה רואה? הכל פה חסר. לא. אז הוא צריך קונדישן. לא, קונדישנים זה קרה אותו בגלל ג'נרט. זה לא תיקנת אז הוא במקום כנראה לקח שזה אגב התוצאה. ממנו את הקונדישן. אבל נניח ולא, אז צריך לתת לו קונדישן, וצריך לתת לו טסק. רגע, אז תתכנס אל הפלן שלו. נעשה קודם ג'נרט. משהו שמקצר. ג'נרט. בדרך כלל הרוב הלוגיקה שנכתבת, ההרכבה של העץ עושים פעמיים, מתכננים את הדיזיין של העץ, לא מתעסקים עם זה יותר מדי, בדרך כלל רוב הקוד הוא בתוך הטסק. אבל כן, יכול להיות ששווה לעשות שהסייב יעשה כבר ג'נרט. כן, אז פה... לא תמיד אתה רוצה את זה. כן, אבל אין לו סטארט, אין לו סטארט. ברגע שאתה עושה פיל, הוא יצר זה היה לא ממשיך לעשות לך ג'נרט. ששיברתי אותו, אז הוא כנראה באמת יראה שהוא נופל. אבל זה כאילו כן יש לו, בוא ננסה סתם. קונדישן. בוא ננסה... לא עובד. כל לא, השאלה לא לא עובדת עובדת. לי בדיוק. אתה רואה? נכון. בוא נעשה את זה. איפה הפרצה? בוא נעשה את זה. לא עובד כי עכשיו אני למה לא? זה צריך להיות מוזר. אבל זהו, עכשיו מעניין אותי עכשיו. אני אעשה ג'נרט. לא, לא שמתי. זה היה נראה על ה-DAP מסוים. אתה עכשיו צריך רק לקחת את גם הוואי. הנה, אבל יצרת אחד. כן, זה בגלל שהוא אמר. אני ניסיתי סתם לשחק ולשים איזשהו קוד חדש. ג'נרט? בסדר, ג'נרט, לא משנה, כאילו עשיתי אחד חדש, כאילו יכול סתם condition true ו-condition false, אבל הוא לא מעדכן את זה פה. וטאסק קייקר, כמובן יש את הבעיה של הטאסק. אז אם אני... זהו, אין לי שיש? אז בגלל הטאסק, אני מוסיף את הטאסק. אם אני מוסיף פה טאסק ידני. תמחק את השנייה, תעשה סייב וג'נרט, תראה שזה עושה את זה בסדר. מה, למחוק את זה? לא, תעשה את עצמך. למה? צילמת אותו? כן, תחדשות, תפרות מלא דברים. איפה הוא היה? כנראה שמישהו לקח אותו מגילות שומרים, בכיוון רמת גן. למה? הלכת לקרוא אותו כי הוא היה פצוע או כן, סתם? אז כל זה בגלל... שנייה. רגע, ואיך אתה יודע שבן אדם לקח אותו אבל? כי הרי הוא התקשר עם המדינה, יש לו צ'יקו. בן אדם אסף אותו, וואי, איזה נשמה. לא, יש צ'יפ? זה של הקרנל עצמו. עכשיו את זה אפשר למחוק? קיצור, זה בטריה אמרנו שיכול להיות שמישהו לקח אותו לקרב סופרים. ומה עם הסטארט קונדישן? כי פצעו אותו כמה פעמים. ככה הוא יצא. מה, זה קטע כזה? פייט קלאב של כלבים בישראל? לא, באמת. כן, כן, קח את הפינצ'ר שלך לשם. איפה הוא? לא, הוא אמר שהיו מקרים. לא הוספתי את זה. אתם רוצים עכשיו אתם יכולים להוסיף אותו. אולי אני מנסה ליצור אגדות אוקיי. מה זה הקרבות כלבים? אז בואו רגע נעשה, דיברנו על זה דוגמה רק לאיך אנחנו מחברים בתור צ'יילד, אבל לא דיברתי מה זה אומר, מה ה-execution flow שבאמת הולך לקרות, מתי הולכים להיבדק הסטארט ואין קונדישן האלה, מתי עוברים, איך עוברים מפעולה אחת לפעולה שנייה, אז זה הכל לגבי, כל זה קשור ללוגיקה של ה-execution flow, ואנחנו נדבר עליה לדעתי אחרי שנחזור. אבל מה שכן, אתם ראיתם שיש עוד איזשהו decision שחיברתם.
עכשיו נכון, יש פה קצת אקסטרה עבודה, כל ה-save, generate ודברים כאלה, אבל הרעיון הוא שהם מייצרים פלן מאוד גדול של כל התוכנית, ואז כותבים את הקומפוננטות, אתם לא הולכים לשנות את כל איך הולכת להיראות כל הפלן הזה כל יום, ומעבר לזה, לא כולכם הולכים לכתוב את כל הפלן כולו, בדרך כלל יש בן אדם אחד שמתעסק בכתיבה הלוגית של הפלן, בסידור הלוגי, ושאר אנשים ממלאים קומפוננטות, שרוב העבודה זה כתיבה של טאסקים. בעצם לכתוב מה הלוגיקה שהולכת לקרות בתוך הטאסק באמת, מה הולכים להריץ. ושם זה הרוב קוד של C++ שאתם כותבים, ובסוף הוא פשוט גלוד לתוך ההיררכיה הגדולה הזאת של התוכנית שרצה. אז זה. עכשיו, ה-DAP, DNP וכן הלאה, זה כל הדברים, זה כל ה-decisions שמחברים את הלוגיקה של הצוותית של התוכנית. אז מבחינת זה אנחנו נדבר אולי טיפה יותר מאוחר ברגע שנגיע לדבר לצוותים, אבל מבחינתכם שאתם כותבים קוד, אם אתם כתבתם אבא ובן, אתם רוצים לחבר אותם, אתם מחברים אותם ל-DAP, שזה Decision Allocation Protocol. זה איך אני עושה אלוקציה לבנים שלי. לצורך העניין יש לי הרבה childs, איך אני בוחר איזה child אני עושה. by default, הגנרי, מה שאומר זה, אני בוחר את הראשון שהוא satisfied. אבל יכול להיות שהלוגיקה האחרת היא יותר נכונה. יכול להיות שנכון יותר להגיד, אני בוחר את זה שרובנו הסכמנו עליו, אני בוחר, יש כל מיני לוגיקות של בחירה שאני יכול להחליט עליהן. ברוב התוכנית שלכם אתם תשתמשו ב-DAP, ב-Decision Allocation הגנרי. שהוא אומר, תבחר את הצ'יילד הראשון, start condition שלו satisfied, תבחר בו. אתם יכולים לכתוב decision allocations אחרים, תבחר רנדומלי את אחד מהבנים, כל מיני דברים כאלה. ואז מה שאתם עושים, אתם רושמים decision allocation אחר משלכם, וגוררים אותו במקום ה-decision allocation הזה. by default, כשאתם מרכיבים את התוכנית, אתם יכולים פשוט להשתמש בגנרי, הוא תמיד יבחר את הראשון שיהיה satisfied. אז זה אחד לגבי בחירת הבנים. וכנ"ל לגבי נקסטים, אז את החצים של הנקסט יש לכם DNP. זאת אומרת, אם הייתם מחברים לתוך הפלאפ במקום של ה-C של ה-N חץ, אז זה המשמעות של נקסט, שזה מה הפלן שאני עושה אחרי שאני סיימתי את כל התת פלן הזה. אני אדבר על זה טיפה יותר מאוחר, שנגיע ל-execution flow, אבל אז אתם תרצו להשתמש ב-DNP. זאת אומרת, אתם תגררו את ה-DNP גנרי לתוך ה-Decision Next Protocol. ובעצם כשקימפלתם בהתחלה וחיברתם בין, הוא פשוט צעק לכם compilation error, כי הוא אמר, אני לא יודע מה ה-decision שאני צריך להשתמש בשביל לחבר את שני הפלן נוטס האלה. אז אני אדבר עוד על decision, אבל זה המבנה של הפלן. מה העניין עם ה-C וה-N עוד פעם? C זה child, כשאתם מחברים בנים, N זה next, שלבן הזה אתם מחברים חץ של next. M זה next? N. יש N מצד next. ו-M זה maintenance. maintenance זה אם אתם רוצים על אותו פלן שירוצו כמה דברים במקביל. זאת אומרת, לדוגמה, אתם רוצים פלן נוד מסוים שהטאסק שלו הוא מסתכל ימינה ושמאלה. אתם עושים פלן שהוא כאילו look around, אוקיי? שהוא מחפש רק את הכדור. מישהו כתב אותו, מישהו כתב את הטאסק הזה. עכשיו אתם כותבים טאסק של לך לשער. אתם כתבתם פלן, סאב פלן וכל מיני כאלה עם לך לשער. ויש לכם מישהו שכתב טאסק של look around, שאין בעיה שהם ירוצו ביחד שני הדברים האלה. אז אתם יכולים פשוט לקחת, לעשות פלן נוד, לחבר אותו כ-maintenance לפלן נוד שלכם, שהולך לשער. ואז הוא עושה את שניהם? ואז הוא עושה את שניהם. הוא מסתכל מסביב, והוא בינתיים עושה את המשימה של ללכת ולבעוט לשער. מה ההבדל בין child ו-next בעצם? אז child, אז זהו. אז יש פה... אנחנו לא נסיים את ה-execution flow עכשיו, נסיים אותו אחרי נראה לי אחרי שנעשה הפסקה, כי זה קצת יותר מורכב לגבי מה הפלואו של כל הדברים. אבל עד עכשיו די סגרנו, אנחנו די מתחילים לסגור את הקומפוננטות, אלה הקומפוננטות שיש, כי זה הבילדינג בלוקס שלנו, ואחרי ההפסקה אנחנו נדבר טיפה על מה הפלואו של האקזקיושן, יש ממש סכמה של מה רץ, איך מריצים את כל התוכנית הזאת, אז אני אדבר על זה. אבל עוד טיפה לגבי הפלן, אז ראיתם בתוך הפלן יש בקונסטרקטור חלק שהוא אוטו-ג'נרייטד. זה החלק שבעצם עושה גלו. ואתם יכולים לראות פה ממש הוא עושה add child, add next,
set ל-decision, האירור שקיבלתם היה משם. כי היה רשום שם set decision ולא היה מה שעשה auto-generate לקוד, לא היה decision לקחת. אז הוא פשוט צע compilation error על DAP missing. אז זה פה, וככה הוא מחבר את כל הדברים האלה. זה קוד שכעיקרון אתם לא אמורים לגעת בו. אתם יכולים, ואז התוכנית יכולה להתנהג קצת שונה ממה שאמורה, אבל עקרונית אתם לא צריכים. אבל זה די ברור מה עושה הקוד הזה. אתם יכולים אחרי שאתם מחברים plans ודברים כאלה, להסתכל טיפה איך הקרנל עצמו, מה הוא מקבל לעלות. אז אוקיי, אז עכשיו מה שאפשר לעשות שתעשו או עכשיו או אחרי הפסקה כבר, נראה לי אחרי הפסקה, זה ננסה לרשום conditions, לראות שפלן מסוים עם כמה child nodes הוא מפסיק לרוץ, מתחיל לרוץ, מתחיל לראות דברים כאלה, ואז אני אדבר טיפה על ה-execution flow, נדבר על ה-decision, איך לרשום אותם, ובתקווה נוכל להיכנס טיפה על ה-devices של הרובוט, אני אראה לכם את ה-devices של הרובוט איך הם כתובים ברובוקאפ, זה מה שישאר לנו, ואולי נצליח להראות לכם כמה דוגמאות של teamwork, שתדעו שיש לכם כאלה והן נמצאות בתוך הדוגמאות שלכם, ואולי אם תרצו לעשות משהו עם teamwork, תוכלו לחזור אליהם ולהסתכל מה הלוגיקה. אבל שוב, כל התוכנית כולה של רובוקאפ, כולה היא כתובה מהדברים האלה. plans, מחברים דברים ביחד, tasks, זה בעצם ה-action cycle שרץ, start ו-end condition, מתי אני מתחיל לרוץ, מתי אני מפסיק לרוץ, ו-word model. שם נמצאים המשתנים, ה-condition שלי מסתכלים על משתנה word model, condition שלי נקראים לפי איזה משתנה word model הם תלויים עליהם, וזה בגדול כל התוכנית, זה הקומפוננטות שיש לכם. רוב הלוגיקה שאתם כותבים תהיה בתוך הטאסק, מה באמת קורה. ה-decision זה שהוא בעצם מחליט מתי לעבור לאיזה ילד? ו-decision הוא תוך כדי האלוקציה, יש לי כמה בנים, יש לי כמה נקסטים, איך אני בוחר ביניהם? רנדומלי, בוחר את הראשון, מתייעץ עם כל חברי הצוות שלי, אנחנו מקבלים להחלטה ביחד ואז אנחנו עושים מה שהחלטנו. כל מיני דברים כאלה, זאת אומרת כל ה-teamwork ודברים כאלה נכנסים ל-decision. אורייט? אז נעשה הפסקה עד מתי? מתי צריך שתיים? מספיק לאכול את ה... יש שם ספר תורה? אתה רוצה יותר? אולי שווה שנעשה טיפה יותר, שנספיק לאכול. נגיד עד עכשיו 1:30. בוא נעשה עד 2:15, 2:30. 2:30. נעשה, נספיק לאכול, נספיק לזה. מי בא להפעלה? יאללה. ככה מקורי של פיצה וזה. כי כל חייב לי לעצור, זה יותר נוח אחר כך לחתוך את זה ויש את זה קטעים.